לא מזמן מלאו 7 שנים לפטירה של אשתי, עולה יושלון דבוירל, ואני אמרתי לעצמי, שולה, הגיע הזמן שתמצא לך אישה חדשה. אני מסכימה, בהחלט מסכימה. אני שמח לשמוע. לא הבנתי, מה אתה שמח לשמוע? שאת מקסימה. חשבתי שכבר לא תעבור. שאני לא אעבור. מנוחה, שאני אכיל לך צלחת. לא, אני כבר לא אוכלת כל כך הרבה. רציתי צלחת. אתה הולך לפגוש בחורה מיוחדת, יוסלה. אני קצת פחדנית. כדי להגיד על עצמך פחדן, צריך הרבה אומץ. כסף לא חסר לנו, ברוך השם. ציורים טובים, כן. הציורים שהם רוצים לקנות, אלה לא ציורים שאני מעוניין למכור. אבא! זה החיים שלנו, זה החיים שלך! אין לי חיים בלי זה. דפר מיין גרויסר ברודה, אתה מזכור רק לנמם. שתבין כזה זה נשים ידעו. אני רוצה שנהיה מסוגלים במשפחה הזאת לעשות משהו אחד כמו שצריך. אני את הלב שאני נתתי לחיידר הזה! אני אוהב אותך. כמו בפעם הראשונה שראיתי אותך. תני לי כמה דקות. לצייר אותך. אתה רוצה גם לחיות או רק לצייר? יש הבדל. אתה לא יודע מה אומרים. החיים נותנים לך לימונדה. תיקח.